שוב אנחנו נפגשים לצערי הרב בנסיבות עצובות שאנחנו נפרדים מלוחם גאה בן העדה הדרוזית. אני חושב שהמלחמה הזאת, שהייתי אומר לא הייתה ברירה אלא לעשות אותה, אחרת אנחנו נסכן את הקיום שלנו, משלמים מחיר, והמחיר הזה שאנחנו משלמים אותו במיטב בנינו, בתקווה שנוכל לעשות שקט ונוכל לחזור למסלול תהליך השלום. אתה יודע, הוא נהרג מטיל שוגג. לפעמים, לצערי הרב, במלחמות יש גם טעויות, והטעויות האלה שאנחנו מדברים עליהן קורים בצבא, אבל אתה יודע, אי אפשר לבוא בטענות כאשר המערכה והמלחמה בעיצומה. אני מקווה ש מהר מאוד נסיים את כל הקרבות האלה ונגיע לפתח תקווה לכל אדם וכל אזרח שהבן שלו יחזור בשלום הביתה. יותר מ-600 עצורים ערבים בתוך הקו הירוק, בתוך ישראל. אני רוצה את ההתייחסות שלך. לדעתי, אם עדיין מותר לכל אדם להפגין, מותר לכל אדם להביע את מחאתו, במיוחד שהמלחמה היא
בין עם העם שלו, אבל יש גבול, והגבול הוא צריכים להיות ברור שאסור להפר את החוק ואסור לעבור על כך לאלימות שהיא מיותרת. כל עוד שההתנהלות היא בסדר של מחאה ומחאה לגיטימית, ברגע שאנחנו עוברים את הגבול, אז ודאי שהאלימות היא לא תעזור לא לאלה שנעצרו ולא לאלה שנלחמים בהם. שלא נדע עוד צער. תודה. תודה רבה. שרה פטרושקה, את המחנכת של יוסי בכיתה א', ביסודי, כן. את זוכרת אותו? בוודאי שאני זוכרת אותו, ילד מקסים, עם עיניים שחורות, מבריקות, נבנות. גם האחה צעיר למד אצלנו, וגם הבת, גם האחות דימה, וגם אמיר, משפחה מדהימה, נפלאה. פרחים, ממש פרחים. את יודעת, בכל מלחמה נהרגים אנשים, צריך להקריב, אין מה לעשות. אבל זה יותר מדי, זאת הקרבה גדולה מדי, זה באמת ילד כל כך איכותי, כל כך נחמד, חברותי, היה אהוב על כל המורות ועל הילדים ועל החברים. אני לא חושבת שאפשר היה לשכוח אותו, זה ילד שכל הזמן נזכרו אותו. טוב, שלא תגיד צער, אמן, אמן.